אינפורמציה. היום או מחר התפרסמו תזכיר הצעת החוק למה שהולך לעשות שר המשפטים. מה שיהיה שם, יהיו שם שלושה סעיפים בלבד. ועדת, הם חשובים, שינוי בוועדה למינוי שופטים, דרך אגב, מ-9 ל-11, וגידול בנבחרים ונציגי ציבור. השני יהיה פסקת התגברות. ב-61. והסבירות. והשלישי יהיה הסבירות, שלא, שזה גם כן אחד הדברים הכי חמורים שקרו. אין עילת סבירות כמו שעשה ברק, לעומת מה שהיה עד שיהיה ברק. ברק אמר, אני, אתם החלטתם, אני קובע. אני מה קובע. סביר. בכל תחום אגב. נכון, שרון, כי צריך להחזיר את השיפוט לשיפוט. זאת אומרת, השיפוט עבר... איך אמר לנדאו, אתם, לא, אתם רוצים להיות מושלים, אתם נבחרתם בדיוק. להיות שופטים. בדיוק, מה שעשה אהרון ברק בטעות קוראים לזה עילת הסבירות. זו איננה עילת הסבירות. לא, היא לא... איך לא. אמר יצחק זמיר, זה שתי עילות נפרדות. זה עילה של ברק ועילת הסבירות הבריטית, שהיא של ברנזון וסוסמן, שאומרת, אני אגיד זה בשתי משפטים, שאלה אנשים ברור. כן. בית משפט מתערב כשזה חריגה מסמכות, שזה גזענות, שזה אפליה. מה אמר ברק בפסק דין דפי זהב? אמר, אני השופט יודע יותר טוב מהפוליטיקאי. כן, ואם גם... ההחלטה של הפוליטיקאי היא לא החלטה שאני הייתי מקבל, אני לא אפשרית שום החלטה אחרת, מה שלא סביר, סביר. בעיניי. וזה כן? דבר שצריך להיעלם מן העולם. אוקיי.